ברוכים הבאים לטאג'ין, אוכל מבית טוב. טאג'ין התחילה כרעיון, יוצא דופן, המשלב בין מסעדה וקייטרינג. הייחודיות שלנו היא הבאת הטעמים הביתיים המסורתיים אל השולחן שלכם. ואת זה אנחנו עושים באמצעות דודות וסבתות שעושות את זה שנים באהבה. אבן דרך בחזוננו הוא שירות אדיב ואישי המשלב בין טעם נפלא למקום נעים ונקי, המנוהל באהבה ובמצוינות. דרך חזון זה נשאף תמיד להרחיב את היקף הפעילות שלנו בארבעה תחומים עיקריים. שירותי הסעדה יומיים לעסקים, שירותי קייטרינג ביתיים ומסורתיים לכל אירוע, אירוח במקום, הבאת המנה הטעימה ביותר המורכבת מחומרי הגלם האיכותיים ביותר, ואוכל מוכן לשבתות וחגים. חברת טאג'ין מנוהלת על ידי אנשים שאוהבים אנשים ועושים את הכל באהבה. כולכם מוזמנים להכיר, לטעום ולהתרגש איתנו.